מכינים פנקייק. המצרכים הם תמצית וניל, קמח תופח, 3 ביצים, ואת המיקסר, אבקת אפייה. מוסיפים כוס וחצי קמח תופח, ושופכים למיקסר. שפכנו עוד. מוסיפים 2 כפות סוכר. שופכים 1. עוד 1. תמשיך. ועוד 1. ומוסיפים 3 כפות שמן. 1, 2, 3. ככה נראה בלילה. מוסיפים פקק תמצית וניל. שופכים ביצים. 3. שופכים עוד. זה לא מצחיק, נועם. זהו. וכוס וחצי חלב. כוס. מערבבים במיקסר ואפשר גם במטרפה. סיימנו. שמים שמן בזהירות. לוקחים את הבלילה.